שלום וברכה, אנחנו בפרשת בהר תשפ"ד דלת. וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לשם. זה המצווה של שמיטה, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת להשם, שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, את ספיח כצירך לא תקצור ואת ענבי נזיריך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. אז המצווה הזאת בעצם באה ללמד אותנו שמי שנותן לנו את הפרנסה זה רק הקדוש ברוך הוא, ולכן כדי שלא נתרגל לזה שאנחנו עושים ואז יש ובעצם אנחנו עושים את הכל, אז הוא נותן לנו תרגילים מדי פעם, וזה התרגיל הזה הוא תרגיל לא פשוט. גם לא בן אדם קשה לו לסמוך על הנס, כאילו מה יהיה פה עכשיו, איך יהיה. והוא גם אומר, וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. אז הוא עונה, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. המצוות שקיבלנו בהר סיני לפני 3,336 שנה, פחות שלושה שבועות. 3,336 שנה. לפי ידיעתך והבנתך, הן הגיוניות או לא? ואני לא מדבר על פרה אדומה, בסדר? המצוות הרגילות. איזה חלק? מה זה, ענית את זה? אני שואל. למה זה לא הגיוני? פעם בשבע שנים לקבל שנת חופשה. אז לכאורה, הגיוני. היום יש לך מורים, יש להם פעם בשש שנים שנת שבתון, כמו שמיטה. למה? בן אדם זה לא חמור. עבד, מגיע לו שנת חופשה. לכאורה, הגיוני. שבת, הכי הגיוני בעולם. אבל מצד שני, מה? פרה אדומה לא הגיוני. לא, זה ודאי שלא. שילוח הקן גם לא הגיוני. בסדר. אני מדבר אבל על המצוות הרגילות. אז לכאורה הגיוני. האמת היא, לא הגיוני בעליל. ואני אסביר למה. קחו למשל את המצווה הזאת, מצוות השמיטה. מישהו יודע כמה אחוזים כיום מתוך התוצר הלאומי של מדינת ישראל, כמה אחוזים מתוך זה חקלאות? אז אתה אומר 2-3 אחוז, הגזמת רק ב-200 אחוז. זה 1.5%, שזה כולל את שוק הבשר והחלב. שוק העגבנייה והפלפל זה 0.5% מהתוצר הלאומי. עכשיו, לא כל החקלאים שומרים שביעית, לצערנו, עדיין, וחצי שנה לפני השמיטה, כולם, כל הרבנים כותבים לך פתק, נא להביא כסף לקרן השביעית, צריכים לעזור לחקלאים לעבור את השנה הזאת. עכשיו, כשנכנסנו לארץ עם יהושע בן נון, לפני 3,300 שנה, כמה אחוזים מהתוצר הלאומי היה חקלאות? 100%. לא 100, היה גם מורים, בסדר? 80%. זה הגיוני להוציא מדינה לחל"ת כל שבע שנים? מדינה שלמה לחל"ת? ראית מה קרה בקורונה, העולם יצא לחל"ת, ועד עכשיו כל המדינות באינפלציה. אי אפשר, המדינה לא יכולה לממן את האזרחים שלה. איפה ההיגיון? שבת. שבת לכאורה הכי הגיוני בעולם. הראיה שכל הגויים למדו את זה מאיתנו. אין היום מקום בעולם שעובדים שבעה ימים. ומצד שני, אני חקלאי. והחזאי מודיע, מוצאי שבת מתחיל גשם. אז אני צריך לגמור את הזריעה לפני הגשם. הבעיה היא שאני באמצע החרישה. יש לי פה עוד 20 שעות עבודה, ושבת בעוד 4 שעות. מה עושים? אני רץ לרב, אני אומר לו, כבוד הרב, אפשר לדבר איתך בארבע עיניים.
אולי אפשר חד פעמי, אני אעבוד בשבת, מבטיח לך במקום זה ראשון, שני, שלישי, אני לא אעשה כלום. הוא יסכים? אלא אם כן הוא גוי גדול, עצום ורב. אבל אם הוא רב נורמלי, קונבנציונלי, לא? אז אני הולך להפסיד את כל העונה בגלל יום אחד. וזה נקרא הגיוני. קח את הנושא של ריבית, גם הוא מופיע בפרשה. אנחנו יהודים, אסור לנו לקחת ולתת אחד לשני ריבית. עכשיו, איך כל העולם הפיננסי עובד היום? יש לך כסף, אתה שם בבנק, כי הבנק משלם ריבית. ולמה הבנק משלם ריבית? מפני שאת אותו כסף הוא מלווה לאחרים בריבית יותר גבוהה. ולמה הם לוקחים הלוואות בריביות כאלה גבוהות? כדי לפתח את העסקים. ואז יש יותר מקומות עבודה ויש משכורות. מה עושים עם משכורות? מכניסים לבנק. עכשיו תוציא מפה את הריבית, הכל מתמוטט. איפה ההיגיון? התשובה היא שההיגיון של התורה עובד אחרת. ההיגיון של התורה זה בנוי על שלושה קודקודים. הקודקוד הראשון זה שיש אלוקים שהוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים, כלומר הוא הבעל הבית היחיד. הקודקוד השני, האלוקים הזה שעשה, עושה ויעשה, הוא מאוד מתעניין במה שאנחנו עושים. מה שנקרא בעברית השגחה פרטית. והקודקוד השלישי, האלוקים הזה שעשה, עושה ויעשה ומאוד מתעניין במה שאנחנו עושים, הוא נותן שכר טוב לשומרי מצוותיו ומעניש לעוברי מצוותיו. בעצם מה הוא אומר לנו? תלכו איתי, אני הולך איתכם ואל תעשו חשבונות, אני הבעל הבית. תעשו שמיטה. הקודקוד האחרון לא כל כך נראה. מסכים. תעשו שמיטה, ואנחנו אמרנו, מה שמיטה? מה נאכל בשנה השביעית? איך זה יעבוד? אז מה עונה לנו? לא, אל תדאגו, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבועה לשלוש השנים. עכשיו, כל מי שלמד גמרא, סרט בבא בתרא, פרק חזקת הבתים, יודע שבחקלאות העתיקה לא זרעו כל שנה. למה? זרעת החיטה, האדמה נתנה חיטה, אין, אתה לא יכול לזרוע שנה הבאה. היא לא יכולה, אין לה כלום, אין לה מינרלים. אתה צריך לתת לה שנת חופשה. תזרע, לא יצמח כלום. מה עושים בחקלאות המודרנית? מלעיתים את האדמה במינרלים בצורה מלאכותית. דשנים. ולכן האוכל שאנחנו אוכלים היום הוא פחות בריא ממה שהיה פעם. אבל בחקלאות העתיקה זרעו שנה והובירו שנה. הובירו מלשון בור. אז זאת אומרת שבשבע שנים, כמה שנים אני יכול לזרוע? שלוש, למה? ראשונה, שלישית, חמישית. שביעית זה שמיטה? אסור לי לזרוע. נכון, אבל אסור לי. זה אני לא יכול, וזה אני לא... אז אסור לי. אבל אם יש לנו חקלאות מודרנית, למה לא... רק רגע. אז בשלוש שנים מתוך שבע אפשר להתפרנס? בא הקדוש ברוך הוא ואומר לו, וכפי שמסביר הכלי יקר, אם אתה שומר שביעית, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, אין בעיה, עליי תזרע. עכשיו, אני זורע שנה ראשונה, אדומה כמו פנטרי, אחרי שנת חופשה. שנה שנייה אני זורע, והאדמה נותנת. שנה שלישית, והיא משתדלת. שנה רביעית, והיא עושה כל מאמץ. ואז בשנה השישית, כשהיא זכותה עד הסוף, עכשיו היא תיתן פי שלוש, נכון? מאוד הגיוני. מה התשובה? זה ההיגיון של התורה. איך זה עובד? הוא הבעל הבית. שבת. דרך אגב, שבת זה זכר או נקבה? מה? אתה אומר שהיא מקור הברכה. ואיך אתה אמר, איפה היית בשבת הגדול? ולא רק בשבת הגדול, אלא כל שבת, רצה ואחליצנו השם אלוקינו במצוותך ובמצוות יום השביעי השבת הגאה. דול והקדוש הזה. אז בעצם מצד אחד ביני ובין בני ישראל אות היא, מצד שני, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי וקראת על השבת עונג לקדוש השם מכובד וכיבד דה תור. אז זה זכר. אז תשובה פשוטה, יש הרבה מילים כאלה בעברית, אז הנה עוד אחת ולא קרה כלום. אבל התשובה, מה שכתוב בספרים זה שזכר ונקבה זה משפיע ומושפע. לא קשור לבנים בנות. זכר זה משפיע, נקבה זה מושפע. זה דרך אגב הסיבה שהקדוש ברוך הוא, למרות שכולנו מאמינים באמונה שלמה שאין לו גוף, אז הוא לא בן ולא בת. בכל זאת החלטנו שברוך אתה ולא ברוכה את. למה? אם הוא לא גוף, אז אולי ברוכה את.
התשובה היא כיוון שהוא האלוקים, הוא רק משפיע, אז הוא זכר. על פי ההגדרות האלה, רבותיי, שבת זה זכר או נקבה? למה זכר? יפה. אצלכם בתל אביב נוהגים לבשל בשבת? מה כן? לא. אז מה אוכלים? מה אתה אוכל בשבת אם אתה לא מבשל? אז השבת מושפעת. אצלכם בתל אביב נוהגים לעבוד בשבת בשביל כסף? לא. אז מאיפה יש לך כסף לקנות אוכל לשבת? מה שאכלת, מה שעבדת ביום חמישי. יפה. אז השבת כן מושפעת. צד שני, כמובן שזה לא נכון. השבת היא רק זכר. ובזוהר הקדוש כתוב, כל ברכאן דלעילה ותתה. כל הברכות שלמעלה ולמטה. כולם מתברכים מיום השבת. כלומר, גם מה שבישלתי בשישי וגם מה שעבדתי בחמישי, מאיפה באה הברכה? רק משבת. אם ככה, אז השבת נראית נקבה, ובאמת היא זכר. מה עשה רבי שלמה על קבץ? לקראת שבת לכו ונלכה כי היא. ואז סתר את עצמו מיני ובי, מקור הברכה. היא זה נקבה, מקור הברכה זה זכר. למה הוא עשה את זה? שתשים לב, היא נראית נקבה, ובאמת היא הזכר. עכשיו תראה כמה זה לא הגיוני. היום היחיד בשבוע שבו אסור ליהודי לעבוד בשביל כסף, לדבר על כסף, כמה עלה לך, איפה קנית את זה, אסור. ואין כביש עוקף שבת, תפוחים, תפוזים, ככה וזה, כאלה דברים. זאת אומרת, יש כזה כביש, אבל הוא לא חוקי. מודעות פרסומת אסור לקרוא. זה היום שבו אתה מרוויח כסף. איך זה נשמע? סופר הגיוני, נכון? אבל זה ההיגיון של התורה. אני הבעל הבית, תלך איתי, אני הולך איתך, זה הכל. הבעיה שלנו זה שהיום יום מוציא לנו את זה. כי בן אדם עובד ומרוויח כסף. בן אדם זורע וצומח, ואם לא יזרע, לא יצמח, ואז אתה בעצם אומר, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. אז התרגילים שהשם עושה לנו, כל שבת זה תרגיל, שהוא אומר לך, שמע, אל תעשה כלום, אני, זה הברכה שלך, וכשמגיע שנת שמיטה, זה כבר תרגיל מאוד רציני. והוא רוצה שנדע את זה, אז הוא עשה לנו את זה. עכשיו, מה שאתה אמרת שהקודקוד השלישי לא נראה בעיניים, שהוא נותן שכר טוב לשומרי מצוותיו ומעניש לעוברי מצוותיו, אתה צודק. את השאלה שלך, של צדיק ורע לו, רשע וטוב, לא שאלו כל הנביאים כולם. כבר משה רבינו שאל את זה, אחריו שאל את זה דוד המלך, אחריו שאל את זה שלמה המלך, אחרי זה שאל את זה חבקוק הנביא, ירמיהו הנביא, כל הנביאים. ומה התשובה? בסוף אין תשובה. בסוף התשובה היא שזה הניסיון שהקדוש ברוך הוא בוחן אותנו. כי אם היה הכל מסתדר לפי איך שכתוב בספרים, אז איפה היה הניסיון? זאת אומרת, אם בן אדם ששומר שבת היה פתאום נהיה מיליונר, והאדם שמחלל שבת היה פתאום נהיה פושט הרגל, אז היה ניסיון לשמור שבת? לא. לא שאסור לנו, אסור לנו להתערב, אנחנו גם לא יכולים להתערב. אבל השאלה היא, אז איך זה עובד? גלגולים. בסדר, אז אם אתה רוצה גלגולים, שיהיה גלגולים. אבל אנחנו, עוד בלי הגלגולים, אומר לך דוד המלך בפרק י' א', השם בשמיים כיסאו, עיניו יחזו, אף אפיו יבחנו בני אדם. אף אפיים מה זה? זה של העיניים. אה? לא, מה זה? זה האור שמכסה את העין. אז כשאתה מכסה את העין אתה לא רואה. אז איך אפיו יבחנו בני אדם? אין לו, זה משל. גם אין לו עיניים. אבל כשהוא אומר עיניו יחזו, אז כל אחד מבין שזה משל, והנמשל הוא שהוא רואה הכל. אבל כשאתה אומר אפיו יבחנו בני אדם, איך אפיו יבחנו? המשל לא מובן. כי אין לו, כי אם מישהו שם אפיים, אז לא רואים כלום. אז ברור, אבל אני עדיין שואל מה המשל. על זה מסבירים המפרשים שהכוונה היא, כשאתה רואה שכביכול הוא עוצם עיניים והכל נראה הפוך ובלגן, ואז אתה אומר, ריבונו שלם, אתה לא רואה מה הולך פה? מה קרה? אתה לא שם לב מה הולך פה? אלה מחללים את השבת, יש להם מיליארדים לשפוך שם בהפגנות. אלה ששומרים שבת, אין להם כסף לעשות שבת. מה?
איך זה עובד? אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה בשביל לבחון. לא הקדוש ברוך הוא אומר, זה דוד המלך אומר את זה. אפיו יבחנו בני אדם. בוא, כשלא מסתדר לך, אתה עדיין מאמין בי? אתה עדיין מתפלל אליי? אתה עדיין שומר את המצוות שלי? אפיו יבחנו בני אדם. כך מסבירים את זה המפרשים. ואם כבר נגענו בנקודה הזאת, אז אני, השבוע יצא לי לדבר על זה, ואחרי זה חיפשתי את המקור ומצאתי. שאל אותי אדם, כתוב בגמרא, לא תגיד איזה בבא אמר את זה, גמרא. רב חיסדא אומר, למה התעשרתי? כי נטלתי ידיים עם הרבה מים. ידיים לאוכל עם הרבה מים. וזה מעשיר את האדם. סגולתה של המצווה להעשיר. הבא יהודי אחד לרב. אמר לו, כבוד הרב, אני נוטל ידיים עם דלי. חוץ מזה שהאוברדרפט גדל, לא קורה כלום. איפה הסגולה? לא אמר את זה איזה בבא, זה גמרא. ענה לו הרב, אתה צודק. נטילת ידיים עם הרבה מים זה שווה מיליון דולר בחשבון בנק. לשון הרע שווה מינוס 2 מיליון. מה אתה חושב, יש רק דבר אחד? זה עובד גשטל שלם. ואז נזכרתי שיש כזה שלה הקדוש, ואני מקריא לכם את השלה הקדוש, כדאי לדעת אותו. זה שלה הקדוש. אילו 7 דחיות שמנו חזל. שבועת שקר אחת דוחה 100 זכויות. חילול השם אחד דוחה 100 תפילות. ביזוי אחד של תורה דוחה 100 שמחות. נבלות פה אחת דוחה 100 הבטחות. גזילה אחת דוחה 100 ברכות. מחלוקת אחת דוחה 100 פרנסות. לשון הרע אחד דוחה 100 תשובות. בן אדם יעשה 100 פעמים תשובה, אומר לשון הרע, הלך. בן אדם רוצה להתפרנס, מחלוקת אחת דוחה 100 פרנסות. אז הגשטל הוא שלם, רק אנחנו תמיד לא זוכרים את כל הדברים הפחות טובים שעשינו, אז זה קצת בעיה. ואם כבר דיברנו על זה, אז נוסיף עוד מילה. הרבה פעמים בן אדם מתפלל והתפילה לא נענית, ולמה? למה? ריבונו של עולם, למה? אז אנחנו יודעים שכל תפילה נשמעת, פעמים נענית מיד, פעמים אחרי זמן, פעמים אחרי הרבה זמן. אבל למה? מה הסיבה? אז קודם כל אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים מה היה בגלגולים קודמים. אפילו בגלגול הזה יש כאן מישהו אחד שיכול להגיד שהוא יודע מה מצבו מבחינת זכויות מול חובות? אנחנו לא יודעים, כי אנחנו לא יודעים להעריך נכון כמה עבירות עשינו, כמה מצוות עשינו וכמה התכוונו לשם שמיים. זה בכלל לא... אבל היותר מזה, אנחנו לא יודעים את העתיד. ומה אני מתכוון לא יודעים את העתיד? לפעמים לקדוש ברוך הוא יש חשבון של עתיד, שבגלל זה כרגע, בשביל ההמשך, צריך את זה עכשיו, את הבעיה הזאת. דוגמה, משה רבינו היה מגמגם. מה זה מגמגם לפי חז"ל? זה לא מה שאנחנו קוראים היום מגמגם. מה? אנחנו היום קוראים מגמגם לאדם שקשה לו להוציא מילה, ואז הוא מתחיל 10 פעמים את אותה מילה. חז"ל, מה שהם קוראים מגמגם, זה אדם שמדבר לא ברור. אמרו חכמינו, יהיו דברי תורה מחודדין על פיך, שאם ישאלך אדם, תענה לו, ואל תגמגם. מה הכוונה תגמגם? תתחיל להגיד, לא. שיהיו דברי תורה מחודדין על פיך. משה רבינו היה כבד פה, כבד לשון וערל שפתיים, מה זה אומר? יש אותיות שיוצאות מהגרון, א', ה', ח', ע'. יש אותיות שיוצאות מהחך, ג', י', ח', ק', גיחק. יש אותיות שיוצאות מהלשון, דת לנת, דלת את למד נונתיו. יש אותיות שיוצאות מהשיניים, זשסרץ. ויש אותיות שיוצאות מהשפתיים, בית וו ממפי, אי אפשר להגיד בלי להזיז את השפתיים. את ה-ה-ה-אי. אי אפשר להגיד את זה, בלי להזיז את השפתיים. זהו. עכשיו, משה רבינו היה ערל שפתיים, זאת אומרת שבומף הוא לא יכל להגיד בכלל. דת לנת,
אותיות הלשון, זשרץ, אותיות השיניים, הוא היה כבד פה וכבד לשון. מום נוראי. לא יכול לדבר, אף אחד לא יכול להבין מה הוא רוצה. עכשיו, איך זה קרה לו? עם הגחלים. אבל אנחנו הרי מאמינים שזה היה בהשגחה פרטית. אז למה השם עשה לו את זה? הרבה רווח והצלה לפניו. בדיוק לעשות אותו כזה בעל מום. אתה רואה שכשהוא רצה להציל אותו מחרב פרוע, אז הוא עשה את פרעו אילם ואת האם עברים, מי שם פה לאדם או מי זה. אז הרבה רווח והצלה, מה בדיוק לעשות אותו כזה בעל מום? אז הרן זה רבינו ניסים, הוא אחד מהראשונים. הוא מסביר, יכול לבוא בן אדם להגיד, שמע, לא היה מעמד הר סיני, יגידו לו, מה אתה אומר לא היה? אבא שלי סיפר לי, אבא שלו סיפר לו, מתי זה התחיל? כשהיה. יגיד לך, לא, עזוב אותך, לא היה. משה רבינו היה כזה בעל כושר שכנוע, שהוא שכנע את כולם שהיה. אבל עכשיו, שמשה רבינו לא יכל לדבר, הוא לא שכנע את אף אחד. זאת אומרת שאמונתנו הקדושה במעמד הר סיני, תלויה בגמגום הזה של משה רבינו. בן איש חי אומר דבר אחר. כל עם ישראל ידעו שמי שיבוא ויגיד, פקוד פקדתי אתכם, הוא המשיח, הוא הגואל. הבעיה שכולם הכירו את הסיסמה, וכל שיקור יכל להיות משיח. איך תדע שהוא אמיתי? אחד בעם ישראל לא יכול להגיד פי. אז איך הוא יגיד פקוד פקדתי? כשהוא בא ואמר את זה, ראו שהשכינה מדברת מתוך גרונו, והאמינו לו. אז כל יציאת מצרים תלויה בגמגום הזה. בסדר? עכשיו תגידו לי, באיזה גיל הוא נהיה מגמגם? 3. באיזה גיל הוא היה צריך את זה? 80. זאת אומרת, 77 שנה בן אדם מסתובב בעולם עם מום נוראי ולא יודע למה. אז כשאנחנו לא יודעים את העתיד, איך אנחנו יכולים לדעת מה החשבונות של השם? למה התפילה הזאת התקבלה? למה התפילה הזאת לא התקבלה? למה ככה? למה ככה? לא יודעים כלום. אין לנו שום אפשרות לחשבן מה, מה, מה הסיבות. ואתה דורש ממני מצוות של מרית עין, כל הספר שנת שמיטה וכל הזה, כל מיני מילים של מרית עין. מה שייך שנת שמיטה למרית עין? לא, אל תעשה זה שלא יחשבו שזה, אל תעשה... כן. הרבה מרית עין. ופה כאילו אנחנו רואים, אני רואה לאורך כל ההיסטוריה, שהגזרה היא שווה, דורשי אדוני יחסרו, אתה רואה שזה לא עובד, נדעתי עשר בשדה, בגלל שם בעיתו, אתה רואה שזה לא עובד. למי שצריך, כאילו. יש פה גזירה שווה, זה לא מובן גם. נכון, אני מסכים איתך. שבסוף זה מבחן... יש לי חבר, יש לי ילד דתי וילד מופרע. המופרע עושה צרות, האבא בא, מוציא את החגורה, מרביץ לשניהם. זה נשמע הגיוני. יפה. אתה מציג את זה יפה. אני אומר עוד פעם, השאלה היא לא חדשה, היא שאלה ישנה. ואני אומר, בסוף, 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 התשובה האמיתית זה בסוף יהיה גן עדן וגיהנום, ושם זה יהיה ההבדל האמיתי. אבל אתה לא רואה את זה בעיניים, נכון? אז בסך הכל, זה מבחן לאמונה של כולנו, כן, בהחלט. מבחן גדול באמונה. זה, אפיו יבחנו בני אדם. עד כאן החלק הזה, עכשיו נעבור למצוות אחרות שיש בפרשה שלנו. ואחד מהם זה כי ימוך אחיך, פרק חפי, פסוק למד ה' וכי ימוך אחיך ומת ידו עמך והחזקת בו גר ותושב וחי עמך והחזקת בו. מה זה והחזקת בו? אל תיתן לו ליפול, זאת אומרת תעזור לו כלכלית. יפה, לא שאי אפשר, אבל הרבה יותר קשה. אז, והחזקת בו, גר ותושב וחי עמך. זאת אומרת, לא רק אם הוא יהודי, גם אם הוא גר תושב. מה זה גר תושב? אדם גוי שגר בינינו, אבל הוא קיבל על עצמו 7 מצוות בני נוח. זאת אומרת, הוא לא עובד עבודה זרה, ושומר על המצוות המינימליות שיש לבני נוח, גם עליו יש את המצווה הזאת של והחזקת בו. ואז הוא אומר לך, תשמע, איך והחזקת בו? אתה צריך להלוות לו כסף, שהוא יוכל להעמיד את העסק שלו על הרגליים. אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, ויראת מאלוקיך וחי אחיך עמך. לפני שנמשיך,
בגמרא מסופר על במסכת בבא בתרא בדף י א אני חושב, הגמרא אומרת שבנימין הצדיק, מה הוא היה צדיק אני לא יודע, אולי מהסיפור נבין, אבל על כל פנים, אם בזמן הגמרא קראו למישהו צדיק, כנראה שהוא היה צדיק. איפה בנימין הצדיק קבור, אתה יודע? בצפת. בנימין הצדיק זה לא בנימין בן יעקב. בנימין הצדיק קבור ברחוב, איך זה נקרא שם, הרבה פעמים אני שם, יש שם סמינר מול, אז הרבה פעמים הייתי שם, שכחתי את שם הרחוב. בכל אופן זה למעלה ולמעלה, בצפת אחרי שיש שם את בתוך הראשת של אלית, עוד ממשיכים לעלות למעלה, שם. בכל אופן, אז בנימין הצדיק הזה, אומרת הגמרא, הוא היה אחראי על קופה של צדקה בשנות רעבון. כלומר, היה כסף של צדקה, והוא אחראי לחלק את זה. פנתה אליו אישה, אמרה לו, רבי פרנסייני. אמר לה, העבודה, אני נשבע בעבודת בית המקדש, שאין בקופה של צדקה כלום. אמרה לו, רבי פרנסייני, ואם לא, אישה ושבעת בניה מתים ברעב. עמד ופרנסה מי שלא. כן, בקופת צדקה באמת כבר לא היה. אז הוא פרנס מהכסף הפרטי שלו. מספרת הגמרא לימים חלה ונטה למות. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אתה אמרת כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא, ובנימין הצדיק שהחיה אישה ושבעת בניה ימות בימים מועטים הללו? אומרת הגמרא, מיד קראו גזר דינו, תנה, הוסיפו לו 22 שנה על שנותיו. שואל החפץ חיים, למה דווקא 22? עונה החפץ חיים, כי שני הפסוקים שקראנו עכשיו מדברים על העניין הזה של לעזור. בואו נראה כמה מילים יש, אתם תעזרו לי לספור. 22. וכי ימוך אחיך. כמה יש עד עכשיו? ומטה ידו עמך. נו? והחזקת בו. גר ותושב החי עמך. אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. 17. ויראת מאלוקיך. וחי אחיך עמך. יפה. אז כיוון שהוא קיים את המצווה הזאת, קיבל 22 שנה. כך מסביר החפץ חיים. יש עוד הסברים בזה, אבל נסתפק בהסבר הזה של החפץ חיים. אז כתוב לנו כאן כמה דברים. א', יש מצווה של והחזקת בו. ב', יש מצווה של אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. מה זה נשך ותרבית? נו, אז זה נשך. מה ההבדל? התשובה היא פשוטה. נשך... אז מה זה תרבית? לא. נשך זה הצד של הנותן, זה נושך אותו. תרבית זה הצד של המקבל. הוא מתרבה לו הממון. חז"ל אומרים שמי שמלווה בריבית לא יקום לתחיית המתים. למה? אז אומרים בדיחה. כן, אבל למה לא יקום... למה לא יקום לתחיית המתים? אז אומרים בדיחה. אומרים בדיחה שכשכולם יקומו, אז הוא ירצה לקום, יגידו לו מה אתה קם? הכסף עובד, תמשיך לשכב. מה אתה צריך לקום? על כל פנים, אז יש לנו כאן שתי מצוות. מצווה אחת זה לעזור, להלוות כסף ליהודי שצריך, והמצווה השנייה היא שאל תיקח מאיתו נשך ותרבית, ויראת מאלוקיך וחי אחיך עמך. למה צריכים להגיד ויראת מאלוקיך? התשובה היא, יש אדם שיגיד לך, אני לא מבנה בריבית, זה לא כסף שלי. אחמד נתן לי כסף, ואני רק העובד אצלו. ולאחמד מותר להלוות ליהודי בריבית. אחמד או סטפן או ג'ורג'. זה לא שלי הכסף. זה כסף של גוי. ואני רק מזכיר את זה. אני לא... עכשיו, מי יודע אם זה נכון או לא? אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני כן יודע. לכן, ויראת מאלוקיך. ויראת מאלוקיך, אני כן יודע. בגלל שיש היתר עסקה. ועם היתר עסקה זה מותר, זה הגמרא אומרת. היתר עסקה זה בנוי בצורה כזאת, שכביכול חצי זה הלוואה וחצי זה שותפות. ואז כאילו הוא עובד בעסק,
אתה השקעת והוא עובד בעסק, ואז הוא לוקח אחוזים מהרווחים. זה הרעיון של יותר עסקה. מה? כן, אבל בצורה הזאת התורה לא אסרה את זה. לא. לא קוראים לזה ישראבלוף. אנחנו אלופים בישראבלוף. לא. את זה התורה לא אסרה. וזה כבר כתוב בגמרא, זה לא המצאה של 200 שנה. כמו שנת שמיטה, שמים ניילון, ואז זה אדמה, אז זה לא באדמה. לא נכון. לא עושים את זה. הלאה. אל תיקח מאיתו נשך ותרבית ויראת מאלוקיך וחי אחיך עמך. את כספך לא תיתן לו בנשך ובמרבית לא תיתן אוכלך. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוקים. אז זה הנושא הזה של נשך ותרבית. למה התורה מצווה על זה בכמה מקומות? כיוון שהיצר הרע מאוד קשה עם זה. מה היצר הרע אומר? לא תרוויח קל. למה לך להלוות בלי ריבית? למה שתפסיד? למה שהכסף מת? הכסף יכול לחיות. ועוד יותר גרוע, מפני שבאמת, מכונית מותר לי להזכיר בעד כסף. מטריה מותר לי להזכיר בעד כסף. דירה מותר לי להזכיר בעד כסף. מגיעים לכסף, אסור לי להזכיר אותו בעד כסף. למה? מה הרעיון? למה לא? היצר הרע מאוד חזק עם זה. מה? התשובה היא גם פשוטה. התשובה היא שכשאתה מזכיר דירה יש בזה פחת. אז אתה לוקח, וכשאתה מזכיר מכונית יש בזה פחת, וכשאתה מזכיר מטריה יש בזה פחת, כשאתה מזכיר כסף אין בזה פחת, אתה מקבל את אותו 1,000 שקל חזרה. ערך אתה מדבר. אבל אם אתה, כשהיו מלווים כסף, הכסף היה כסף, אז אין בזה פחת. ואז ואז בעצם אתה לוקח דבר שלו. עכשיו דבר נוסף. זה לא פחת, זה חוסר רווח. עכשיו דבר נוסף, באמת מותר להזכיר כסף. יש מצב שמותר. לא. לא. אם אני מלווה את זה למישהו, לא בשביל שהוא יוציא את זה לעסקים. אלא למה? הוא רוצה, מגיעים לאורחים מחוץ לארץ, הוא רוצה להראות להם שהוא עשיר. אז הוא רוצה להראות שיש ככה הרבה כסף בבית וזה. אז הוא לא הולך להשתמש בזה. הוא רק סוחר את זה. בשביל להראות, או בשביל להתלמד. יש לו תלמידים, הוא רוצה ללמד אותם כלכלה. אז הוא צריך מטבעות. אז הוא סוחר אצלי את הכסף, אבל לא בשביל הוצאה. אז עדיין זה צריך עוד כמה תנאים, אבל בעיקרון הזה זה באמת מותר. מה? כאילו זה חפץ, לא כאילו זה כסף של... כן. אז א', אתה צודק. אין בזה פחת, ולכן אין בזה פחת... אתה צודק. אז למה זה מותר? שאלה מצוינת. אין לי תשובה מספיק ברורה עכשיו. אמרו חכמים שיהיו דברי תורה מחודדים על פיך, ואל תגמגם. הנה אני מגמגם. אין לי תשובה מספיק טובה, אבל, בדיוק השבוע קראתי את זה, יש לזה עוד כמה תנאים של אחריות על הכסף. למי האחריות? אם האחריות היא על הלוקח, על זה שקיבל את הכסף, אז זה אסור. רק אם האחריות תהיה כאילו שהוא לא אחראי על זה בכלל. טוב, ניסים העיר לי את זה, פעם אני דיברתי על זה פה בשיעור, אז ניסים העיר לי לא מזמן שהוא התחיל ללמוד הלכות ריבית, וכן יש אפשרות להלוות כסף, אז בדקתי את זה, וזה נכון. אבל איך ההלוואה היא בתנאי שזה לא הולך להוצאה. טוב. עכשיו אנחנו עוברים למצווה של לא לעבוד עבודת פרך בעבד עברי.
וכי ימוך אחיך עמך ונמכר לך. זאת אומרת, פסוק למתת. לא תעבוד בו עבודת עבד. כשכיר כתושב יהיה עמך, עד שנת היובל יעבוד עמך. ויצא מעמך, הוא ובניו עמו, ושב אל משפחתו ואל אחוזת אבותיו, ישוב. בהמשך הוא אומר, ובאחיכם, פסוק ממ״ו, ובאחיכם בני ישראל, איש באחיו, לא תרדה בו בפרך. מה זה עבודת פרך? עבודה שלא צריך, לא צריך בשביל זה לחפור בור, אפילו לבקש ממנו לעשות כוס קפה, אם אתה לא צריך, פשוט כואב לך לראות אותו לא עושה כלום. אז הוא אומר, לך תעשה כוס קפה. זה עבודת פרך. עבודה ללא קצבה. לך תתחיל לעדור עד שאני אחזור. מה זה עד שתחזור? תגיד עד העץ, תגיד שעתיים. בלי קצבה זה עבודת פרך. אבל זה כמעט לא נוגע לנו, למי יש עבד עברי. המצווה הזאת כן נוגעת לנו ביום יום, וזה כאשר אני מבקש מאדם לעשות דבר והאדם הזה לא יכול לסרב לי. זה עבודת עבד, זה עבודת פרך. האדם הזה לא יכול לסרב לי, הוא לא, גם אם הוא רוצה, גם אם הוא לא רוצה, הוא לא יכול לסרב לי. למה? הוא חייב לי הכרת הטוב. או למשל, תאר לך שרב חיים קניבסקי היה מגיע אליך הביתה, אומר, שמע, אנחנו אוספים כסף בשביל איזה עניין וזה, אני חושב שאתה יכול לתת 1,000 שקל. אתה יכול לא לתת? זה נקרא עבודת פרך. אדם נאלץ לעשות דבר נגד רצונו, זה אסור. אולי בצדקה זה כן יהיה מותר, כי קופין על הצדקה, אולי נתתי דוגמה לא נכונה, אבל ברעיון, למשל, היה פעם מקרה שהסטייפלר, אבא של רב חיים קניבסקי, הוא הוציא ספר חדש, אז הוא קיבל מהדפוס את הגיליונות לעבור להם לפני שמדפיסים. אז הוא ביקש מאברך אחד, אתה יכול לעזור לי לעבור על זה? בסדר, בשמחה, הוא עזר לו. כשגמר, תודה רבה, שלום שלום, ועבר הזמן וקרה משהו, נקרא הגיליונות האלה, לא טוב. אמר הסטייפר הזה מגיע לי, כי עבדתי אותו עבודת עבד, הוא לא יכל להגיד לי לא. יכול להיות שהוא עשה את זה בשמחה, אבל גם אם הוא לא היה יכול, הוא לא יכול להגיד לי לא. היה אסור לי לבקש ממנו. רב ניסים קרליץ נותן דוגמה. כאשר ערב פסח בן אדם מבקש מאשתו שהיא באפיסת הכוחות, יש עוד כמה חומרות שהוא נוהג ואם אפשר שהיא תעשה גם את זה. עכשיו היא יודעת שאם היא לא תעשה את זה, לא, פסח לא יהיה. יהיה בלגן במקום פסח. אז היא עושה את זה. אבל זה עבודת עבד, זה נקרא עבודת פרך. למה אתה מעביד אותה בדבר שהיא לא יכולה לסרב? היה פעם שאלה שאישה קפדנית מאוד הלכה לסגור עם עוזרת. בא בעלה לשאול אם הוא צריך להזהיר את העוזרת שלא תבוא, כי הוא מכיר את אשתו, והיא תעביד אותה בפרך. אז למה שאשתו תעבור על העבירה הזאת? הוא יזהיר אותה מראש והיא לא תבוא. אמר לו הרב, לא. זה לא נקרא עבודת פרך. ומה הסיבה שזה לא נקרא? עבודת פרך זה אדם שנאלץ לעשות עבודה למרות שהוא לא רוצה. כאן מדובר על אישה שעובדת בשביל כסף. וברגע שהיא לא נוח לה, היא יכולה להגיד ביי ביי וללכת. אז זה לא נקרא עבודת פרך. חוץ מזה, מה זה עבודת פרך אמרנו? עבודה ללא קצבה או ללא תכלית. אבל כאן יש תכלית, רק היא פרפקציוניסטית. בעלת הבית היא פרפקציוניסטית, אז היא קפדנית. אבל זה לא עבודת פרך. נכון מאוד. נכון מאוד. דבר אחרון, השנה ל"ג בעומר יוצא במוצאי שבת. והשנה, כידוע לכולם, אין מירון. סגור, שטח צבאי סגור. אסור לעלות לשם, וזה סכנת נפשות. אבל, כמה מילים לגבי ל"ג בעומר. דבר ראשון, בל"ג בעומר אנחנו לא אומרים תחנון. מהסיבה שהפסיקו תלמידי רבי עקיבא למות. זה הסיבה. לכן, גם יש מנהג, בשולחן ערוך מובא, שאפשר להסתפר.
מתי אפשר להסתפר? אז לפי הרמ"א כבר בל"ג בעומר אפשר. ולפי המחבר, לפי רבי יוסף קארו, רק ביום למד דלת. לכן האשכנזים השנה, שהמנהג שלהם בל"ג בעומר, יכולים להסתפר כבר ביום שישי. כי לא יכול להיות שביום מוצאי שבת יסתפרו, אז לכבוד שבת מקדימים את זה. אז אפשר להסתפר ביום שישי. ועוד דבר שצריכים לשים לב, יש הרבה שנוהגים לעשות מדורות. והמדורות זה דבר מאוד חשוב אצל הילדים. והרבה פעמים יכול להיות שילדים מרוב לחץ כבר מתחילים להתארגן בשבת, וזה כבר בעיה. אתה עושה לכבוד התנה, אתה עושה בשבת, זה לא... לא, צריכים לשים לב לא לחלל את השבת. הנה, המדינה דחתה את יום הזיכרון ואת יום העצמאות ליום שני ושלישי, היה צריך להיות ראשון שני. ולמה? כדי שהתקסים לא יגרמו לחילול שבת. אז לכל הפחות כמו זה. כאן עושים לכבוד התנה, אז מה שייך לחלל שבת? צריכים לשים לב לזה. מה? לא שמעתי. לא אמרו כלום. היו דוחים את ל"ג בעומר, כן. אפשר לדחות את הדלקה, את התאריך אי אפשר לדחות. עוד דבר אחד בקשר לל"ג בעומר, עוד דבר אחד. מה הקטע של טבריה? אין שום דבר בטבריה. יש הילולה כל שנה של רבי מאיר בעל הנס. זה לא במירון, זה בטבריה. הכל שנה באים מעט אנשים, השנה אין מירון, אז יותר אנשים יבואו לשם, זה הכל. בשיר המפורסם, בא הר יוחאי, נמשכת אשריך. אז יש שם המון בתים. באחד מהבתים כתוב, נעשה אדם נאמר בעבורך. כן? כל בני האדם נבראו רק בגלל שרב שמעון בר יוחאי בתוכנית. נעשה אדם נאמר בעבורך. אז אחד ההסברים, הסבר יפה מאוד, כתוב בגמרא במסכת סוכה. מה? ממהי. גמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי אומר, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. ואם אלעזר בני איתי, אז מיום שנברא העולם עד עכשיו. ואם יותם בן עוזיהו איתנו, אז מיום שנברא העולם ועד סופו. עכשיו, בגמרא נחלקו, בגמרא במסכת העירובין, דף י"ג, נחלקו בית שמאי ובית הלל, האם טוב לאדם שנברא או טוב לו שלא נברא. בית שמאי אומרים, טוב לו שלא נברא. בית הלל אומרים, טוב לו שנברא. נחלקו שנתיים וחצי עד שנמנו וגמרו שטוב לאדם שלא נברא יותר משנברא. ולמה? כי הסיכון לעשות עבירות הוא יותר גדול מהסיכוי לעשות מצוות. כי יש יותר לא תעשה בתורה מאשר עשה. אז מה הסיכויים יותר? שתעבור על הלא תעשה. ולכן, טוב לו שלא נברא. אבל עכשיו שנברא יפשפש במעשיו. אז זאת אומרת, רוב בני האדם היה עדיף שלא ייבראו. אז למה נבראו? בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, אבל אני יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין, ואז כדאי שייברא. כי אם אני פותר מן הדין, אז אין בעיה, נכון? למה לא פתר בעיה? רק רגע. אם אני פותר מן הדין, אז אין בעיה? אז ממילא נעשה אדם, נאמר בעבורך. בזכות שאתה יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין. שואל שי, אז למה הוא לא באמת פתר? להגיד אני יכול, זה לא חוכמה, אז תפתור. אז אני יכול להגיד לך תירוץ על דרך הדרוש, מה שאומר בן איש חי. בן איש חי אומר, כתוב ככה. בשבת אסור לעשות 39 מלאכות. מה הדין מלאכה שאדם אחד יכול לעשות אותה ושניים עשו אותה ביחד? מחלוקת רבי שמעון וחכמים. חכמים סוברים, שניים שעשו את המלאכה פטורים. אם זה מלאכה שאפשר שאדם אחד יעשה לבד, והוא עשה את זה יחד עם עוד מישהו, אז הם פטורים. זה אסור, אבל פטור. זאת אומרת, זה אסור רק מדרבנן. מה? מסכת שבת. לעומת זאת, רבי שמעון סובר, גם שניים שעשו את המלאכה חייבים. אפילו אם... מה? הפוך. אפילו...
אפילו אם זה... או, נכון, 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 נכון. סליחה, יפה, שר כוח. חכמים אומרים, שניים שעשית המלאכה פטורים, אם כל אחד יכול לעשות זה לבד. אם כל אחד לא יכול לעשות זה לבד, אז הם יהיו חייבים. בא רבי שמעון ואומר, לא, גם אם שניהם, כל אחד לא יכול לעשות לבד. שניים שעשו את המלאכה, בכל מקרה פטורים. בא בן איש חי ואומר, הרי כתוב בחז"ל שאחרי שאדם נפטר, בא הקדוש ברוך הוא לנשמה, אומר, מה זה השטויות האלה שעשית? מה אני? זה הגוף. מאז שאני פה, רק עם מלאכים אני מדבר, לא... מגיעים את הגוף, מה? מה אני? מאז שאני בקבר, אז הרימה אוכלת אותי אפצ'י, אני לא עושה. כל הבעיה זה הנשמה. זאת אומרת, זה שניים שעשו את המלאכה, וכל אחד לבד לא יכול. ולפי רבי שמעון בר יוחאי, שניים שעשו את המלאכה, אפילו אם כל אחד לבד לא יכול, פטורים. אני יכול לפתור את העולם, מן הדין. אבל אז למה לא פתרת? אומר הבן איש חי, כי אם זה ככה, אז גם שכר בעולם הבא לא יהיה. כי גם זה שניים שעשו את המלאכה. הגוף והנשמה ביחד. אז כבר עדיף לסבול את הגיהנום כדי לקבל אחר כך את הגן עדן, מאשר שלא יהיה כלום.